Ayan, malaking bibig. Ayan. זה אומר שבקיץ, כאשר הטמפרטורות גבוהות, טמפרטורות הגוף של התנינים מאוד גבוהה, מוציאים הרבה אנרגיה. קורמת קרוקודילים, סמכו. אוכלים המון. שאז בואו תתקרנית. בחורות לעומת זאת, בחורות לעומת זאת, טמפרטורות הגוף של התנינים יורדת לטמפרטורה הסביבתית, והם שונים לחלוטין מאשר יורקים בעלי דם חם. כמונו למשל בני אדם, טמפרטורת הגוף שלנו גבוהה כל הזמן ונמצאת בשנה העולם יורדת. אנחנו יכולים להיות בבעיה רצינית. אצל התנינים הפרשי הטמפרטורות בין הקיץ לחורף אדירים. בקיץ, בשיא הקיץ, יולי אוגוסט, רבים אתם הגבוהים שלנו, יורקים בכל הרגל 45 מעלות, זאת תהיה טמפרטורת הגוף שלנו. זה אומר חילוף חומרים מאוד גבוה, מוצאים הרבה אנרגיה, בחורף לעומת זאת, כשהטמפרטורות יורדות, ויש מקרים שמדדתי טמפרטורה בינואר בכל מיני מקומות, טמפרטורת המים, זה היה 9 מעלות, פחות אני ששכב שם בנקודה הזאת, זו הייתה טמפרטורת הגוף שלי. וזה אומר למעשה שכל חודשי החורף, כשהטמפרטורות נמוכות, חילוף החומרים שלהם מאוד נמוך, כמעט לא מוציאים אנרגיה, הם לא ישנים, לא צורכים אנרגיה, וזה אומר למעשה שכל חודשי החורף, מאוקטובר נובמבר, חולים בטמפרטורות יכולים להשתנות בתחילת האביב, מרץ אפריל, הם לא אוכלים את החומרים. אוי! בשנים קודמות היינו מאכילים פעם בעשרה ימים. תנינים לא צריכים לאכול כל יום. פעם בעשרה ימים בשיא העונה הם היו אוכלים בסביבות הקבוצה הגדולה שהייתה אז. בסביבות כמה מאות קילו, עכשיו קצת פחות. קטנו מאוד. וזה הספיק לכולם. כדי לאפשר לכל אחד מקהל האורחים שמגיעים לחמת גדר במשך כל ימות השבוע לראות האכלה, מה שעשינו, לקחנו את המנה הגדולה, המנה השבועית, וחילקנו אותה למנות יומיות. וזה אומר למעשה שכל יום אנחנו מאכילים חלק אחד מהמנה השבועית. זה מצד אחד, לא כולם אוכלים, רק הקבוצה הזאת אוכלת. יש תנינים גם בבריכות הבאות. וזה מה שהם אוכלים היום, מחר הם אוכלים אותם קבוצה אחרת. תנינים אוכלים בשר ודגים בלבד. אלה הם האליגטורים, תנינים האלה הם ממשפחת האליגטורים. אוקנה ומקיאט. דרום ארצות הברית. כאשר התנין הבודד בצד שמאל, כשאתם יורדים מהגשר, יש עוד כאלה, הם לא בטיפולם, בצד השני, שייך למשפחת הקרוקודילים. זו התפוצה שלהם יבשת אפריקה, והתנינים מצד ימין עם האף הארוך, אלה הם הגביאלים, התפוצה שלהם הודו, ושונה מכל התנינים